שלום, אני רועי, וזה נדב, וזה רובוט פותר הפאזלים שלנו. כאן יש לנו מצלמת רשת רגילה וסאקשן קאפ, וכאן מונחים חלקי הפאזל. הפאזל מורכב מחתיכות ריבועיות. זה מקשה על פתרון הפאזל, מכיוון שאנחנו לא יכולים להסתמך על הצורה, ואנחנו מסתמכים רק על התוכן. לאחר שאנחנו מצלמים את כל הפאזל מלמעלה, אנחנו מחלצים על ידי עיבוד תמונה כל חלק בנפרד, ואז מזינים את זה לאלגוריתם שפותח כאן במחלקה למדעי המחשב. מה האלגוריתם בעצם עושה? האלגוריתם לא מכיר מראש את הפאזל, הוא בא ומשווה כל זוג של חתיכות, מסתכל על התפר ביניהם, בודק את ההתאמה לאורך הקצוות, ומייצר איזשהו מדד התאמה בין כל זוג חתיכות. הוא לוקח את החתיכות עם המדד הכי טוב, ולאט לאט מחבר אותן אחת לשנייה, עד שהוא מרכיב את כל הפאזל. זה הממשק של המערכת שלנו. אנחנו רואים כאן את הקלט מהמצלמה, פריים אחד שתפסנו, אוסף החתיכות שחילצנו מתוך הפריים הזה, והפתרון שהאלגוריתם מציע לנו. אנחנו נשתמש בפתרון הזה בשביל לתת הוראות לרובוט איך להזיז את החתיכות על השולחן. 1, 2, 3.